שמה ברצון שבאנו. כל ילד חלש הוא רב כדי להתחלק בחבר שלו. זה הילד קסם הזה. אף ילד לא צריך לקבל מכות בבית ספר. ואתם, עם הכבוד הזה שיש לכם למבוגרים, כשאתם רואים את מסילת המערכת ואת המערכת הכל כך חלשה ופגומה שיש, כן, לא רק בבית ספר, אבל בטח שבבית ספר, אתם יכולים לבוא ולהגיד, עד שאין